התוכנית משדרות שלום, שלום הים. שלום לך, פרלי. אז אנחנו בימים בהם עדיין לא כל החטופים חזרו, החיילים ממשיכים בלחימה בעזה, להיהרג ולהיפצע. אנחנו מוצאים בחברה האזרחית פעילויות שמטרתן לקיים ברור פנימי בינינו, לאן פנינו מועדות. מתקיימים דיונים על היום שאחרי, ואת יודעת ים, אנחנו לא יכולים לדעת אם היום שאחרי הוא היום, או היום שאחרי המלחמה, או היום שאחרי הפסקת האש, או היום שאחרי ועדת החקירה. ומה שחשוב לומר הוא שיש כמיהה לחזור לסדר יום שבו יהיה מסע ומתן מדיני. ובתוכנית הזו אנחנו נעסוק גם בהשלכות המלחמה על נשים, ולפני הסיכומים האלה, ים, כמו תמיד, אנחנו עם אירועי השבוע של נשים עושות שלום. יופי, תודה פרלי. אני מקווה שבאמת יבוא היום שאחרי, שאנחנו ממש נחזור לסדר יום והחטופים יחזרו ותפסק המלחמה והחיילים יחזרו ואנשים של עזה ישימו שם. זה בעצם הכמיהה שלנו. מאז החלה הלחימה בעזה אנחנו נחשפים לתוכניות תחת הכותרת היום שאחרי, ואחת התוכניות היותר מפורטות ומקיפות היא זו של מכון מתווים. שנלמד להתמודד לא בדרך אלימה, אלא בהסכמים, בדיבורים, בהקשבה. אל-חלק אלה מתקול עמו כחרקי, נסה יסנע סלם, ומש פס מה סלם מה ג'ורנה הפלסטיני, או ג'ורנה הפלסטיני, או ג'ורנה הפלסטיני, או ג'ורנה הפלסטיני. והשכנים שלנו? הוא סלם כבר מה ג'ורנה اللي احنا هو اللي بحبنا, اللي נחאול נחכי מעה חיליו, נחאול נצלח מעה, נחאול נחתווי. מה הוא סלם اللي הוא מבחקו פיו, כי הנסה יסנע מסלם. והשכנים שלנו הם גם הפלסטינים ברשות הפלסטינים שאנחנו רוצות שנגיע איתם להסכם מדיני, גם הם שכנים שלנו. ויש לנו בבית ספר אבן סינה חלק מהנשים מתנדבות, הן באות לדבר בשפה מדוברת או בשפה ספרותית עם התלמידים, כדי שתהיה השפה איתם מפרקטיקה, לשאול אותם דברים כל כך אצלם פשוטים שינהלו איתם שיחה. חלק מהם הם גיל ההתבגרות, אתם רואים שהם מתביישים, אבל הם שובבים. This only can happen if we can work together. Jewish and Arab women could together to strengthen each other, to be in a solidarity with each other. That means if I have I believe that the struggles that we are struggling for are the same struggle. It doesn't important if you are Jewish, if you are Palestinian, if you are a Palestinian Arab citizen. And I think that we are all struggling for a better life. We are struggling for a better life for us as a woman, as for our society and for our children. ים, את יודעת שמאז שהחלה הלחימה בעזה אנחנו נחשפות להרבה תוכניות מדיניות ביטחוניות תחת הכותרת היום שאחרי. אנחנו לא יודעים אחרי מה. ואחת מהתוכניות האלה שיותר מפורטת ומקיפה היא זו של מכון מתווים שהוצגה רק לאחרונה. ואנחנו עם דוקטור עומר צנני, שלום לך. שלום. ראש היחידה המדינית ביטחונית המשותפת של מכון מתווים בקרן ברל-כצנלסון. וכשאנחנו מדברים על הסדרים מדיניים שאתם מציגים, כפי שראינו בחוברת שהופצה בסוף השבוע, אנחנו בעצם מדברים על הסדרים אחרים מאלו שהגיתם לפני השבעה באוקטובר? לא, הם לא שונים מאלה שהגינו לפני השבעה באוקטובר. אנחנו השתדלנו שהם יהיו על בסיס לקחים שהופקו מהסדרים קודמים שכשלו. אני צריך להזכיר, ההתנתקות, וצריך להגיד את האמת, גם תהליך אוסלו לצערנו לא צלח. ויש, אם אני יכול לענות לך יותר בפירוט, אז אני קודם כל אזכיר, אנחנו לא עשינו את זה לבד. בעצם משלושה, ארבעה ימים לאחר השבעה באוקטובר, אנחנו גייסנו צוות של מומחים באמת מהשורה הראשונה, מומחים גם בתחום הביטחון, גם לתחום הישראלי-פלסטיני. אם תרצו, אני אגיד חלק מהשמות.
גם לתחום האזורי וגם לארצות הברית, אירופה וכולי, גם מומחים של מתווים וגם מומחים שפשוט אנחנו הכרנו והבאנו אותם, וזה התחיל רק פעמיים ישראלים? בשבוע, רק פשוט ישראלים? לא, היה לנו גם שיח עם פלסטינים, אבל הם מאוד מאוד נזהרו, ואני מבין את זה ומכבד את כן, זה. זה המצב. אני אמרו אל תגיד את השם, והיה פלסטיני אחד בכיר שהופיע אצלנו בצוות וביקש, ולכן אני לא אגיד את שמו, מהרשות הפלסטינית, זאת אומרת מהשטחים, משטחי הרשות הפלסטינית, ואני מכבד את זה, והוא לא, והוא השתתף, אבל בסך זה הכל זה היה חשוב שאתה בעיקר אומר את זה, ישראלים. כדי שלא נבוא ונראה שוב תוכנית שגובשה על ידי ישראלים, אפילו עם ערבים ישראלים, אבל בלי אנשים מן הצד השני. האם דיברתם, כאילו, אם התייעצתם עם ערבים פלסטינים מפה בארץ ישראלים, לא. ואנחנו בכלל לא סופרים אותנו? לא, לא, חס וחלילה, לא נכון. אני גם אגיד בצניעות, אני לא יכול להגיד שהתוכנית הזאת מתואמת עם פלסטינים שישבנו איתם וזה. אני כן אגיד לכם, אעדכן אתכם, שזו הכוונה. זאת אומרת, יש לנו צוות של פלסטינים, חלקם היו בתהליכי ההסדרים, ממש בהתחלה, חלקם בהמשך, אני לא אכנס לשמות, אבל אנחנו מתכוונים להיכנס גם לדיאלוג עם פלסטינים על מפת הדרכים. אני אגיד לכם שבחלק מהשיח שהיה, הם מאוד מאוד ברחו על מפת הדרכים שאנחנו בנינו, וזה מאוד אז מאוד בוא שימח נלך אותי, צעד אחורנית, כי זה לא ובוא תסביר. טריוויאלי. אז בוא נלך צעד אחורנית ותסביר לנו בעצם מה הם המסלולים, או מהי מפת הדרחים בעצם שאתם אוקיי, מציעים. אז אני אגיד את מה שהתחלתי קודם, ולא זה, את החידושים בעצם. אחד, באמת, זה ההבנה שיש פה איזה אילוץ. מצד אחד חייבים אופק מדיני רציני מאוד בהתחלה, לקח מתהליך אוסלו. אופק מדיני זה אומר ששני הצדדים באו עם הכרעה לשולחן המשא ומתן, ואני עוד לא מדבר על משא ומתן. אבל אחד הדברים, וזה גם בפגישה שהייתה לי עם חליל שקקי, שמראה באופן ברור כמה אופק מדיני הוא מרכיב בביטחון. זאת אומרת, אופק מדיני הוא יכול להפחית בעשרות אחוזים. אנחנו מדברים הבדל בין 80% תמיכה בטרור ל-10% תמיכה בטרור. עכשיו, בשביל החמאס, זה מה שמזין את החמאס, את הפיגועים של החמאס. הוא רוצה אוכלוסייה שרעבה לטרור, מלאה במוטיבציות להרוג יהודים. כי להם זה אין אגב תוכנית נכון לא רק מדינית. לפלסטינים. כי ישראל לא מציבה בפניהם אופק מדיני, וברגע שאין אופק מדיני, נשארה רק דרך אחת, דרך האלימות ודרך המוקוומה, דרך ההתנגדות. נכון. ולכן, קודם כל, הסיפור הזה של אופק מדיני בהתחלה. מצד שני, יש אילוץ, אנחנו לא יכולים לגשת מיד למשא ומתן, וזה גם הפלסטינים אומרים לי, שאני מדבר איתם. הם מבינים שאי אפשר כרגע, בתנאים הנוכחיים, עם הבעייתיות של הרשות, עם הבעייתיות גם בין הציבור הפלסטיני לרשות, בוודאי במצב של ישראל, אי אפשר להגיע ישר משא ומתן. ולכן צריך לשלב פה בין אופק מדיני רציני מצד אחד, ומצד שני לנוע בהדרגה, אבל, וזה הדבר השני החשוב מאוד, בשונה מאוסלו, לנוע עם תנופה חזקה קדימה. ואני קורא לזה מדינתיות פלסטינית. זאת אומרת, הרעיון של אוסלו כשל בין היתר בגלל ששני הצדדים לא השכילו להבין שמדינה פלסטינית היא משרתת את האינטרס הביטחוני גם של ישראל. ברגע שיש מדינתיות פלסטינית, אז לא רק היכולות והאפקטיביות והלגיטימיות של ההנהגה הפלסטינית לפעול נגד טרור בגלל האינטרס שלה עצמה, אלא גם יש פה מוטיבציות. זאת אומרת, זה לא רק יכולות, זה גם מוטיבציות, ולכן אנחנו צריכים, מה זה אומר? זה אומר ראייה טריטוריאלית אחרת, זה אומר ראייה כלכלית אחרת, זה אומר להניע קדימה את הרעיון הזה של מדינתיות פלסטינית, ובין היתר, בהקשר הזה אנחנו שמים כאחד מהרכיבים בתקופת מעבר, אנחנו הרי מדברים על אופק מדיני, איזושהי ועידת פסגה שתהיה, ועידת שלום וכולי, לאחר מכן תקופת מעבר של שנתיים עד שלוש, בעיניי לכל היותר, שלבד שבה גם מפרק יהיה, הזמן, רגע, לבד מפרק כן, הזמן שנתיים עד שלוש, נקבעו גם יעדים
איכותיים, האם היא תהיה בחינה של בנצ'מארקס, בנצ'מארקס. היחסים, בדיוק, האם היא תהיה בחינה של היחסים בין האוכלוסיות, הצבת יעדים לכלכלה מסוימת, להתפתחות של שיח מסוים. כן, אז אנחנו חילקנו... גם האם למשל הם שם, אנחנו פה, למשל, מה יהיה עם ירושלים, למשל, עם ירושלים המזרחית, זאת אומרת, דיברתם על כל הדברים האלו, או רק בכללי מסגרת? לא, לא, תראו, זה צריך להבחין בין מה שהופץ לבין התהליכים וההמלצות הקונקרטיות, חלקם גם מופיעות במסמכים מפורטים שהוצאנו מטעם מתווים וקרן ברל. אנחנו לא יכולים בתוכנית להכיל את הכל. אבל מה שאתן אומרות מופיע שם, מופיע ברמה התפיסתית, ההבנה שיש פה תהליך בתקופת מעבר של שלב מיידי, שקודם כל צריך לרפא פה דברים מאוד מאוד בסיסיים, בראשם לייצר, לאפשר לייצר פרטנר רציני שישלוט בשתי הגזרות, מהר ככל האפשר. אנחנו חייבים את זה כדי להציב אלטרנטיבה לחמאס ברצועת עזה, אבל גם בגדה המערבית. איך אתה קובע את אותו פרטנר? אז אנחנו, יש לנו מסמך שלם שאנחנו קראנו לו ה-Revitalized Palestinian Authority, על בסיס הרעיון הנכון לדעתנו של הנשיא ביידן, שבעצם אומר שיש סדרה של רפורמות. הרפורמות כוללות גם היבטים מוסדיים, גם היבטים רכים יותר, גם היבטים כמובן ביטחוניים של מערך הביטחון הפלסטיני, שבסופו של דבר גם יובילו לתהליך של בחירות ברשות הפלסטינית, שתהפוך להיות הבסיס למסע ומתן ולתהליך של מדינה פלסטינית. בסדר? היום עומר, בסוף ראיתי אנחנו סקר רואים מדינה שאומר, פלסטינית. היום כן. ראיתי סקר שאומר ש-40% מהפלסטינים אין להם בעיה שמרואן ברגותי ייקח את המשכות. אז מה אתם חושבים? אני בשבילי חושבת שמרואן ברגותי כמו מנדלה, כאילו אותו סיפור, הוא היה. אני אז אולי מסכים יכול איתך להיות שהוא... לגמרי. מה? אני אז מסכים זהו. איתך לגמרי, אני חושב שברגותי הוא דוגמה למנהיג שגם יכול, הרי בסוף מה זה מנהיגות? שילם מה זה מחיר פרטנר? קודם. שילם כשישראל מחיר. אומרת פרטנר, היא מתכוונת למישהו שהוא גם מתון דיו, אבל גם אפקטיבי דיו, בסדר? זה השילוב הזה שבזמנו דובר על ערפאת כאחד כזה שיכול to deliver. ולצערנו, גם מהצד הפלסטיני, גם מהצד הישראלי, זה לא יסתדר. אנחנו צריכים, אני לא יודע to name it, אם זה ברגותי בהכרח, אבל זה כנראה כרגע אופציה בהחלט בהחלט ריאלית. גם כשאנחנו מדברים על בחירות, אנחנו רוצים שזה יהיה גם בחירות דמוקרטיות, ובחירות שלא יעלו מנהיג שהוא חמאס. אני פה לא נרתע מלהגיד שאפשר בכלים חוקתיים דמוקרטיים עדיין, להגיד שלושת התנאים, כמו שלושת התנאים של הקוורטט, שאומרים שלא, וזה הקהילה הבינלאומית בוודאי מקבלת את זה, ואני חושב שאחרי שעשינו את זה, אבו מאזן עצמו אמר את זה in his own words, בסדר? הוא דיבר בפירוש על התנאים שצריך להציב בפני החמאס. עכשיו, לא יכול להיות שאחרי כל התהליך הזה, אנחנו נעשה בחירות כלליות, ומישהו שמזוהה חמאס, שדוגל בטרור, ולא מכיר בהסכמים, ולא מכיר במדינת ישראל, יעלה לשלטון. ולכן אני אומר, כן, בצד... אלא אם כן, כמו אצל ערפאת שאמרנו בשעתו, בסדר, עד עכשיו אתם תמכתם בדרך מסוימת, עכשיו עם ערפאת, אתה מוכן לומר שאתה תומך בשלום, אין לנו בעיה לשבת איתך. אותו דבר נאמר לאלה שתומכים היום בחמאס. אתם תומכים בדרך הטרור, אבל ברגע שתאמרו שאתם עוזבים את הטרור, הכל בסדר. בדיוק. כי נכון מאוד, כי הסיבה היא, אנחנו לא יכולים למנוע מהפלסטינים להכניס גורמים אסלאמיים לתוך השלטון, להפך. אני חושב שזה אינטרס שיהיה סוג של אחדות פלסטינית, אבל האחדות הזאת חייבת להיות בעלת כללים שמובילים למדינה viable מצד אחד, זאת אומרת מדינה בת קיימה, ומצד שני מדינה שבאמת מעוניינת בשלום עם ישראל. שלום עם ישראל, זה אומר להכיר בישראל, זה אומר להכיר בהסכמים ולנטוש את דרך הטרור. ומה קורה עם אוקיי, ההתנחלויות? עכשיו, תראי, אני שם, שוב, יש הרבה הרבה מה להגיד שלא כתוב פה בתוכנית.
אין ספק שבתהליך בתקופת המעבר, וזה אחד החידושים הנוספים, אחד המרכיבים המרכזיים, כי אני מזכיר בשנת 2023, הממשלה הנוראית הזאת אפשרה, זאת אומרת ראש הממשלה בעצם אפשר לסמוטריץ' להוביל מהלכים, צעדים שלמים של סיפוח דה פקטו של הגדה המערבית. ואנחנו עוד מעט אולי רואים גם התנחלויות ברצועת עזה, ואני לא אומר את זה כדי להפחיד, אני מזכיר, 3 ימים אחרי השבעה באוקטובר כבר היו שלטים באיילון, חוזרים לגוש קטיף. יש פה פרוגרמה סדורה. ולכן קודם כל צריך לעשות מה שאנחנו קוראים קיפול לאחור. קודם כל לבטל את כל מה שסמוטריץ' הוביל בתקופה האחרונה, השר הנוסף במשרד הביטחון, תהליכים שהוא ביטל לחלוטין, אישורים של האצת התנחלויות וכו'. אז זה קודם כל. בצד זה צריך לעשות הקפאה עמוקה של ההתנחלויות בעומק השטח, ולהתחיל להקים מנהלת, וזה כתוב גם בתוכנית, מנהלת פינוי פיצוי, שבהדרגה תפעל לעודד פינוי של מתנחלים מעומק השטח. זה לא פשוט, זה בעייתי מאוד. אתה יודע חלק שזה היה רעיון שבשעתו אוכלוסייה... אברהם בורג דגל והעלה אותו, ואף אחד לא היה מוכן להתחיל לבחון אותו, שמה זה יאמר לצד השני שאנחנו מוכנים לפנות התנחלויות. בממסד זה נכון, אני מזכיר לך, יכול להיות שאת עבדת איתו, מי שהיה אגב חבר גם בצוות, עמי איילון. נכון. עמי איילון, אז זה הצוות הזה, אז בהחלט, זה על בסיס אותו רעיון, וזה צריך להיות משולב, זאת אומרת, מצד אחד אכיפה חזקה, גם צריך לאכוף על אותם מתנחלים שמפרים את החוק ועושים טרור, אין מילה אחרת להגיד את זה, נגד פלסטינים בשטחים, והאמריקאים כבר התחילו לעשות את זה מעל הראש שלנו, ולא רק האמריקאים. אז אנחנו צריכים בחוק הישראלי לעשות תוכנית מקיפה. אני עובד על הדברים האלה בנפרד אגב, בפרויקטים נפרדים. אני לא אכנס לזה, אבל יש דברים שלמים שצריכים לעשות בתחום הזה, בזווית האכיפה. בצד זאת, כמו שאמרת, צריך גם זווית של גזר, של לעודד את האוכלוסיות שמעוניינות, שמבינות, שברגע שאנחנו באנו מתוך זווית של הכרעה, ואנחנו הולכים לחלוקה לשתי מדינות, הרבה מאוד מהאוכלוסייה הזאת, ברגע שהיא תקבל פתרון דיור הולם, היא תהיה מעוניינת לעזוב. אגב, אני לא יודע אתה אם אתם אומר לנו, מכירים. יש תקווה, יש תקווה, יש תקווה, כאילו להסתכל אחרת, שאנחנו היום, אומרים... בימים האלה, מעומק התהום שאנחנו מצויות בה. קשה, קשה מאוד. אני אגיד לך על העניין הזה של אופטימי ופסימי. אומרים לי, אתה אופטימי, אתה אופטימי. אני לא בשפה הזאת בכלל. אתם מכירים, יש אמירה של מנהיג קווייקרי במלחמת האזרחים, שאמר, גם אם אני אהיה האדם האחרון שיודע שאני אומר אמת, אני אמשיך לדחוף לקדם את האמת שלי, בלי קשר אם אני אופטימי או פסימי. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. אני יכול להגיד לכם שאנחנו עובדים עם פוליטיקאים. הרוח היא אחרת לגמרי, ואתם יודעות למה? כי כולם מבינים מצד אחד שלא יכולים ולא רוצים לחזור למה שנקרא conflict management, ניהול הסכסוך, הדבר הנורא הזה שהוביל אותנו לשבעה באוקטובר. ואז אתה נותר עם שתי פרדיגמות, ופה זה משחק, אני חושב, לצד שלנו, ההבנה הזאת, שאו שאתה, כמו שאמרת, אתה הולך לתהום, כי הדף העלוב הזה שנתניהו שם תחת הכותרת הניצחון המוחלט, היא בעצם מתקשרת היטב עם תוכנית ההכרעה של סמוטריץ'. וזה הפרדיגמה האחת. ולמול זה חייבים, וזה מה שאנחנו הבנו, חייבים להציב פרדיגמה למחנה הדמוקרטי. היא חייבת להיות רחבה ואטרקטיבית גם למרכז הישראלי. אנחנו חייבים לחזור לדבר א' על ביטחון. אני בא ממערכת הביטחון, אני באמת גננו מאמין במילואים, שזה... צריך להדגיש. מעולה. אז אני באמת חושב שהשמאל הציוני גם על ישראלי... בניית אמון, בניית אמון אחרי כל מה שקרה, וזה לא פשוט. נכון בניית אמון מאוד. והילינג לשני הצדדים. וואו, אנחנו מוכנות לשמוע אותך עד הבוקר, ממש מרתק. אבל לצערנו... נזמין אותו שוב. כשתהיה קצת התקדמות, נזמין אותו שוב. תודה רבה. בכיף, קדימה, בכיף, אני אשמח. בכיף. ואם אני אתה רוצה אשמח נשים איתך לשירותכן. בקבלת החלטות וזה, אני אנחנו גם רוצה, אני מוכנות רוצה. לעזור לך. התקווה אז היא הנה, בנשים. תחילתה של ידידות נפלאה. תודה רבה לך. תודה יופי. רבה לך, תודה ממש רבה, נשמה. תודה. תודה. להתראות. תודה לך. להתראות.
ערב טוב לך, דוקטור מיכל סלע. את יושבת ראש עמותת נוגפם, שזה עמותת בריאות נשים במחקר, בשירותים ובחדשנות. אנחנו שמענו ששבוע שעבר נכנס כינוס מאוד מיוחד שבו ניסו לבדוק את השפעת המלחמה על נשים. לדעתך, האם יש הבדל בין השפעה של המלחמה על גברים או על נשים? יכול להיות שיש הבדל? אז קודם כל תודה שאתם מארחות אותי פה הערב. כל מה שהעמותה שלנו עוסקת בו זה בדיוק ההבדל הזה. ההתבוננות ההיסטורית של הרפואה וגם של רפואת הנפש בעצם לא הבדילה בין נשים וגברים. ואף יותר מזה, אנחנו יודעות שבדרך כלל התייחסו למודל של הגוף הגברי כאל מודל הייחוס, ואנשים היו האחר, גם ברפואה, וזה הוביל במידה רבה למחקרים שהם מחקרים מוטים על גוף הגבר ועל גוף האישה. אנחנו מקבלות טיפולים שלא נבדקו על נשים כמו שצריך, וכן הלאה. וכשהתחילה המלחמה, אז באמת הדבר הראשון שעשינו זה ניסינו לאסוף את כל השירותים שניתנו, שירותי בריאות שניתנו לנשים במאגר מידע, כדי להגיד לנשים כל מה שאתם צריכות במיוחד נמצא במקום אחד. אבל אחר כך התחלנו לחשוב גם באמת מה עוד אנחנו רוצות ויכולות לעשות, וזה היה באמת להסתכל על מה נשים יודעות על המצב שלהם בתקופה הזאת, על סטרס, נגיד, על סטרס אצל נשים. שזה בגלל. אחד הדברים הכי מעניינים, כי גם אנשים נשארות לפעמים בלי הבעלים שלהם, מכיוון שהן יוצאים למילואים, או בלי הילדים, ואז הן מאוד דואגות, ואז הן נשארות עם הדאגה של בבית, ואיך זה משפיע, ואם יש לכם ממצאים מחקריים בנושא. אז תראי, קודם כל אנחנו אספנו מומחים ומומחיות שעשו מחקרים שונים בנושא, לכולם יש ממצאים מאוד ראשוניים, כי לא עבר די זמן בשביל לתת ממצאים מתוקפים, חלק מהדברים נבדקו, חלק נבדקו במקומות אחרים בעולם, לא להכל יש תשובות. אני אגיד כמה מהדברים. אז קודם כל יש את כל העולם של חיילות, שהוא עולם מאוד חדש לנו, ומה הצרכים הבריאותיים של חיילות, ומה חיילות צריכות לקחת איתם לשדה הקרב, כשהם, או אפילו אם זה לא לשדה הקרב, למילואים ממושכים, כשהם במשך תקופה ממושכת לא מצליחות לשמור על היגיינה תקינה וכו' וכו'. זה שונה מאשר אצל גברים. זה דורש הערכות שונה. פאנל שלם מתעסק באמת בתקיפה המינית, בגלל שאנחנו לא יכולות להימנע מזה, זה משהו שההשלכות שלו הן יותר קשות, בעיקר על נשים, למרות שגם גברים נאנסים כמובן. אז יש באמת את כל מה שקורה קרה לנשים בשבעה באוקטובר. צריך להדגיש שהאונס ההוא של השבעה באוקטובר הוא שונה מאונס רגיל. נכון, קודם כל זה אונס כפשע מלחמה במובן הזה, וגם שמענו את זה בתיאורים ששמענו, הוא נועד להשפיל, לבזות, הוא נועד להיות פומבי. גם את כנפגעת, זה לא משהו פרטי שלך, זה פתאום הופך למשהו שהוא נחלת העולם. זה מאוד מאוד שונה, וזה נעשה כדי להשפיל את העם, לא כדי להשפיל אישה מסוימת או את הנשים כנשים, אלא באמת משהו אחר. אבל ההשלכות הרחבות שלו הם בעצם שויבה טריגר להצפה של אירועי אונס שהרבה מאוד נשים וגברים עברו במהלך חייהם. זה גרם להצפה מאוד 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 גדולה. אחת ההרצאות בכנס שלנו הייתה, בנוסף לזה, הייתה הרצאה גם של ישיתו שמואל, שהיא פתחה מרכז טיפולי לנשות העדה האתיופית, ושם באמת מה שעולה אחרי המלחמה זה כל שוב, הצפה של ההתעללות והקושי בדרך מסודן, כל מה שאנשים עברו, שהוא במובן מסוים דומה לתיאורים הקשים האלה, במרחק של
כמה עשורים, פתאום הצפה מאוד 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 גדולה וסטרס מאוד מאוד גדול. גם אני חייבת להגיד איזו תחושה של אי שוויון. לי היה אונס רגיל והתייחסו אליי ככה, ולמעשה האונס האלה מתייחסים באופן אחר. אז זה באמת היה עוד חלק בכנס. חלק נוסף היה קשור להתמודדות עם מחלות כרוניות. אנחנו, ובכלל, נשים, אנחנו יודעות שיש להן יותר מחלות כרוניות, אנחנו חיות יותר, אבל לא באיכות חיים הרבה יותר ויש גבוהה. ויש קושי יותר גדול להתמודד עם זה במלחמה? אז ככל, כל המחלות הכרוניות רובן מושפעות מסטרס, אם את חושבת על יתר לחץ דם ועל סכרת, ועל, הן מאוד מושפעות מסטרס. גם אם אנחנו מסתכלות על נשים צעירות, והייתה הרצאה למשל על אנדומטריוזיס, ועל מחלות שהן עוד פעם אופייניות לנשים, מחלות שמאופיינות בכאב, והן מושפעות מסטרס. והשילוב הזה הוא שילוב קטלני. אז גם אצל נשים צעירות, אנחנו רואות נשים צעירות שחולות חיות עם מחלה כרונית, אנחנו רואות החמרה. יש פחות הליכה לבדיקות שגרתיות, לטיפולים שגרתיים, למוניטורינג של המחלה. המסקנות מתקופת הקורונה היו שזה מאוד מחמיר. באיזה מצב אנחנו נמצא את עצמנו בנושא הזה, ביום שאחרי? תראה, המסקנה העיקרית היא באמת מסקנה, נגיד שנכליל בתוכה באמת לא רק את המין שלנו, אלא גם את המגדר, שלמרות שאנחנו אימהות של ובנות של הורים שאנחנו מטפלות בהם, ולמרות שאנחנו מטפלות בכולם, זה מאוד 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 חשוב לקחת פסק זמן ולשמור על הבריאות שלנו, גם במובן של ה-well-being, ההירגעות, מה שאת צריכה כדי להפיג סטרס, וגם במובן של לא לפסוח על בדיקות שגרתיות, לא לפסוח על ממוגרפיה, על פאפסמיר, על כל הדברים שאנחנו צריכות לעשות, ובוודאי לא על מוניטורינג של מחלות כרוניות, כי בסופו של דבר הסטרס יכול להחמיר אותם, והאי ניטור שלהם, או כל בדיקה שאני צריכה לעשות באופן שגרתי, שאני מתחילה לדחות, יכול לגרום להחמרה. יכול להיות שהנשים, דרך כלל, התופעה של הסטרס, היא כאילו באה לגוף, ולגבר זה בא יותר לנשמה או לנפש. אנחנו רואים הרבה גברים שחוזרים ממש הרוסים מהמלחמה, אז יש הבדל, או כאילו אתם לא בדקתם את זה? אני לא פסיכיאטרית, אז אני לא יודעת לענות על זה. אני חושבת שיש הבדלים בסוציאליזציה שלנו. אנחנו כנשים, אנחנו יותר מחצינות את הרגשות שלנו, אנחנו בוכות, אנחנו... כן, ורבליות, אנחנו יותר ורבליות. אנחנו יותר ורבליות, אנחנו... נשים גם יותר פונות לעזרה. אז שוב, זה מאוד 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 שטחי, לגברים יש תופעות אחרות, הן לא פחות קשות, במובן הזה שכשמדחיקים, את יודעת, זה לא מוצלח גם. אין ספק שמה שעובר עלינו עכשיו זה גל מאוד מאוד דחור, שההמשך שלו או ההשלכות שלו יימשכו לאורך זמן. אני רוצה לספר בהקשר הזה שדיברנו היום עם מומחית מליבריה. ליבריה זאת מדינה באפריקה שטוב, שאתם... מנסים לעשות שלום, אנחנו אומרות, אנחנו, אם הן הצליחו, למה אנחנו? גם אנחנו, נכון. ובאמת, דיברנו איתה על התקיפות המיניות, בהקשר של התקיפות המיניות. אז היא באמת סיפרה, וזה מעניין לראות בטווח של שני עשורים, היא סיפרה שבאמת לפני המלחמה, לא דיברו על זה בכלל, לא היו תלונות, זה כאילו לא היה קיים, למרות שכמובן שהתופעה של ניצול מיני של נשים ונערות הייתה קיימת, אבל היא הייתה לא מדוברת. המלחמה
והתקופה שאחרי המלחמה הביאה את זה מאוד לשיח הציבורי, ואני חושבת שאנחנו כבר רואות את זה גם פה, שיש על זה שיחה הרבה יותר ערה. זה גרם להכנסה של כל מיני מנגנונים לפעולה, גם מנגנוני ענישה, גם מנגנוני תלונה וכל מה שצריך. אבל בסופו של דבר המנגנונים האלה עדיין מאוד חלשים, 21 שנה אחרי, ומה שהם עובדים עליו הכי חזק היום זה החינוך של האוכלוסייה, וההטמעה של ההבנה ש... אתם יודעות, ש... ש... שצריך, כאילו, כן, ש... שצריך... חייב להיות אחרת. לכבד את גופן של נשים, וזה כולל בליבריה, אני עבדתי בליבריה תקופה, זה כולל באמת הרבה מאוד צורות של אלימות כלפי נשים, אלימות מינית כלפי נשים. אז אני חושבת שיהיה מאוד מעניין לראות גם לאורך זמן איך זה משפיע עלינו. תודה רבה לך, דוקטור מיכל סלע. ממש, זה כל כך מעניין, ממש, ממש מעניין. תודה רבה לך, תודה רבה לך. פלי, סיימנו לערב, תודה רבה לך, היה ממש מרתק. ותודה רבה לך, ים. הייתה מרתקת, שמענו אותה, ותודה רבה לך. ובשבוע הבא. ולהתראות. בשבוע הבא, לו יהי, עם כל החטופים פה. אמן. ושהמלחמה תיגמר גם שם. ברור.